שלי בצהל התאפיין בעליות וירידות. האמת שהיו יותר ירידות, והסיפור שלי התמקד הפעם באחד הירידות האלה. בשנת 1968 הוטלה עליי משימה לא גדולה, שכללה גם פיקוד על מספר חיילים. אחד החיילים האלה, שהיה דווקא מחביביי, עשה טעות מאוד מאוד משמעותית במהלך עבודתו, ואני ברוב תמימותי לקחתי על כתפיי את האשמה הזו. כל החיילים ביחידה ידעו מהשם, אבל מפקד היחידה החליט לשפוט אותי, להעמידני למשפט, ובתום המשפט הוא גזר עליי עונש חמור מאוד. גלות אכזרית ביחידת חיק 380, יחידת קשר 380 בצריפין, לתפקיד מאוד מרתק ומשמעותי. עוזר רס"ר הבסיס. הגעתי לשם ונדהמתי. רס"ר הבסיס לא היה בכלל רס"ר, הוא היה בעל דרגת רט"ר, ריש תת ריש, רב טוראי ראשון. הייתה פעם דרגה כזו בצה"ל, כן, אומנם תקופה קצרה, אבל הייתה. ואתם יכולים להבין טוב מאוד למי העניקו דרגה כזו. ופתאום נופל לידיו האינטליגנט הזה, דני, ואפשר בקלות לנחש אילו תוכניות היו לו לגביי. בתוך ימים ספורים הפכתי, הייתי מגדיר את זה, לאלוף מנקי בתי השימוש של צה"ל. הצטיינתי במיוחד בניקוי בתי שימוש של מה שקוראים בול פגיעה, אותם שירותים של קריאה. החיילים בבסיס, שחלקם הכירוני, הביטו בי בחמלה. ואני הרגשתי מושפל וגם קצת מסריח. החלטתי לעשות מעשה ולהיפטר מהתפקיד המיוחד הזה שנפל בחלקי. שוחחתי עם עובדי רס"ר אחרים, והם יעצו לי עצה עניינית ומעשית, להתחלות. תתחלה, אמרו לי. איך עושים את זה? שאלתי. אין בעיה, אמרו. תבלע סבון, יעלה לך החום. חשתי גועל נפש, אבל החלטתי לעשות את זה. לקחתי סבון, חצי סבון, גרסתי אותו, בלעתי את הגריסים הצהובים האלה עם בקבוק מים, ורבותיי, וואלה, החום עלה. ביקשתי להתפנות לבית חולים, ופינו אותי לבית חולים צבאי, ליחידה 542, חרב 542, בצריפין. היינו שם, בחדר החולים, היינו חמישה חולים, ארבעה אמיתיים ואחד מתחזה. הייתי נחוש בדעתי שלא לחזור לאהובי הרט"ר. אבל איך עושים את זה? איך משמרים את החום לאורך זמן? התיידדתי שם עם אחד החולים וסיפרתי לו את האמת. ותוך כדי שיחה גם העליתי לו את הבעיה שלי. והוא היה ממזר לא קטן, הבחור הזה, היה ממזר לא קטן. מיד הגיב ואמר, חביבי, אין בעיה. מה שאתה צריך לעשות זה פשוט להחזיק את המתחום ולדפוק אותו על הרגל, והחום יעלה לך. צריך באמת לקחת בחשבון שבאותה תקופה היו מדי חום מכספית, עם כספית בפנים, והיה קל הרבה יותר לתמרן אותם מאשר את המתחומים של היום, המודרניים, הדיגיטליים. מדי בוקר ומדי ערב מדדו לנו חום, ואני הפכתי למומחה בהעלאת חום. זה לא כל כך פשוט, כי החזקתי את המתחום ביד וחיכיתי לאותה שנייה, לאותו שבריר שנייה, שהאח או הרופא שעומדים לידי מפנים לרגע את מבטם, ואז היד האוחסת במתחום טסה במהירות עצומה לעבר הברך שלי או לעבר הירך, נתנה מכה וחזרה מהר לפה. כלומר, המתחום חזר מיד לפה. זה ארך עשירית שנייה. התאמנתי על זה הרבה, וזה עבד פשוט נהדר. אף אחד לא שם לב שאני עושה את הפעולה המהירה הזאת. והחום עלה 38, 39, לפעמים 40, תלוי בעוצמת המכה. וכך חלפו להם שבועיים של בטלה, נטולת סירחון של בתי שימוש. ממש נופש. בוקר אחד, לאחר שבועיים,
נכנסו למחלקה ארבעה רופאים זרים שלא הכרתי, וניגשו אליי והחלו לבדוק אותי. לאחר הבדיקה הם ערכו ביניהם קונסוליום, ואני הקשבתי קשב רב למה שהם אומרים, והבנתי שהם דנים באמצעים שניתן לנקוט כדי לרפא אותי ממחלתי. לאחר שהם סיימו את הקונסוליום, הם פנו אליי, ואחד מהם אמר לי, תשמע, דני, אנחנו מחר נעביר אותך לבית חולים אזרחי, אין ברירה, חייבים לטפל בך בדרך אחרת. אני, האמת, נבהלתי. רבותיי, יש גבול לכל תעלול, עד כאן. בערב, החום שלי ירד כבר ל-37.2, ולאחרת בבוקר, הפלא ופלא, הבראתי 36.6. לאור השתפרות מצבי, נשארתי בבית החולים עוד יומיים, ולאחר מכן שחררו אותי לביתי ליום אחד של התאוששות. בלילה שבו חזרתי הביתה, הלך אומי ל-40, והפעם על באמת. הפעם על באמת, אמי הזעיקה רופא צבאי מקצין העיר, שהגיע, בדק אותי, רצה לאשפז אותי, אבל התחננתי, ביקשתי שישאיר אותי באשפוז בית, והרופא, בחור כארז, טוב לב, השאיר אותי בביתי לשבוע ימים, כדי שאתרפא בבית. אמי הבטיחה שתטפל בי. הרווחתי עוד שבוע, ונראה לי שהרטר נמאס לו ממני, כי כשחזרתי חזרה לחיק 380, כבר ציפה לי צו הצבא חדש ליחידה אחרת למלא תפקיד שאותו ידעתי ואותו מילאתי בעבר בצבא, וזה לא היה עבודת רס"ר ולא ניקוי בתי שימוש.